עוד יותר יוצרי התוכן של ישראל יוצרי הדור עם גל זהבי ורותם ויינשטור יאס! תביאי כיפ טוב! נוריד! נוריד! רותם, את יודעת מה אני חושב עכשיו? נו? שלא הבאתי כיפה לפוד היום וואו, סליחה, טוב, אני מתאפס על עצמי. רותם, האם את מאמינה באלוהים? במובן מסוים, כן. אוקיי, באחוזים? די! סתיו, סתיו, סליחה, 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 מבטיח שלא, מבטיח שלא. אתה מאמין באלוהים? במובן מסוים, כן. איפה אתה ממקם את עצמך בגרף של הדתיות? מי נגיד, כאילו, אפס זה אוכל חזיר בשרימפס ומק אנד שיז? ועד הסקאלה הכי קיצונית לצד השני, שזה כאילו מאה שערים חסידות גור. וואו, איפה אתה עזבתי את עצמך בסקאלה הזאת? אפשר שאלה תגידי קודם, ואז אני? אוקיי, אני חושבת שאני הרבה יותר נוטה לשרימפס בחלב אימו, אבל כאילו לאור התפתחויות אחרונות בחיים שלי, אני כאילו מצפינה. מצפינה כמה? את אמרת מ-1 עד 10, 10 זה חסידי גור. אה, אז אמרנו 1 עד 10? אז בוא נגיד אני... כמה דת דתייה באחוזים נגיד? אני נגיד שלוש ארבע. שלוש ארבע? וואו. מה זה נחשוב גבוה? את מתחרדת? מה זאת אומרת? שלוש ארבע זה כבר כאילו... מה, כמה אתה? רגע, את גם צמת בכיפור עכשיו. נכון, אבל אני צמת כל כיפור. את נראה לי כבר בשש שבע לדעתי. אבל אני לא צמת ממניעים דתיים. אני אסביר אחרי זה. אבל רגע, מה אתה על הגרף? אני חושב שאני על כזה שתיים, נראה לי. בוא נראה אותם איך שלוש ארבע, מה את... לא, נכון, אני שלוש, אני שלוש. אני שלוש, סליחה, מחילה. זה אתה יודע, סליחה מפתיע, אם אני מפסיק עם הגג הזה, סליחה. אני מודה שאם לפני חצי שנה, שגם כמובן עוד לא היה לנו את הפודקאסט הזה, וגם כמובן עוד לא הייתי בזוגיות עם אלעד, הייתם אומרים לי, כאילו, יהיה לך פודקאסט ויהיה פרק בפודקאסט שבו אתם תדברו על דת, הייתי אומרת, מה פתאום, זה לא קשור אליי, אין לי מה להגיד בנושא, ממש לא, אין מה לדבר על זה. אבל here we are, וזה נושא שאיכשהו... אני, אני הבאתי, אני באתי ואמרתי, גל, אני רוצה שנדבר על זה. מההתפתחויות האחרונות של אחרי כיפור, של... אני, אני פתחתי את הנושא הזה בסטורי שלי וראיתי כמה תגובות יש. Uh, בעצם מה שדיברתי עליו בסטורי, uh, זה החוויה שהייתה לי בכיפור. אני עשיתי כיפור uh, עם uh, בן זוגי. צמת? כן, אני צמתי, אבל, אבל כמו שאמרתי קודם, שאני אני לא צמה ממניעים דתיים, אני צמה מאיזשהו מקום של... של קלנז עצמי, לאו, דק, לאו דווקא קלנז בריאותי, כי זה לא באמת מנקה, כל הבנות שחושבות של אני ארזה, אני אעשה ניקוי רעלים, זה לא באמת עושה, הצום הזה של כיפור. אבל איזשהו קלנז עצמי, פנימי, איזשהו חובת הוכחה על עצמי, שבא לי להוכיח לעצמי שאני מסוגלת לאחז את הדבר הזה. כן, מהמקום הזה אני צמה. אבל באמת את הצום הזה עשיתי אצל המשפחה של אלעד, במושב איפה? שלהם. אוקיי. הם גרים בגנות הדר. עם משפחה מסורתית, שומרי שבת. כיפה יש? אבא של אלעד חובש כיפה, אמא של אלעד לא מתלבשת חציות. כן, כשהיא הולכת לבית כנסת, היא שמה איזושהי מטפחת. אבל לא כיסוי ראש. לא כיסוי ראש מלא, לא פאה. כן, אבל המשפחה המורחבת שלו, כן. Mm -hmm. וזה, וש, ובאמת שיתפתי את החוויה הזאת, והשאלות שעלו, של כאילו, וואו, את, את חילונית לגמרי, ואת יוצאת עם מישהו, שגם הוא במקום מסוים מסורתי, כמובן אה, הרבה פחות מהמשפחה שלו, אחרת, לא בטוח שאני לא יכולה להתקיים כזוג, אה, אבל זה באמת שיתוף מעניין, וזו התמודדות מעניינת, ש, שתקפה להמון המון אנשים, ובעיקר אה, בנות, שהעורכות שלי עם בנות, אז הבנתי שזה כאילו באמת, משהו שהוא... צף. ואנחנו הולכים לדבר על זה היום קצת. נכון, אז זה פרק היום למי שהבין, הולך להתעסק באיזשהו... נושא די רגיש, אני מודה שאני קצת פחדתי לגעת בו. גם כי אני לא אוטורית בתחום וגם אני לא מרגיש שאני מייצג משהו מדי קונקרטי מהדת או מהיהדות. אני לא יודע, אני חושב שגם את לא, אבל... חד משמעית. אצלך נחשפת יותר, ולי תמיד יש, יש טייק להגיד, כי אני ילד כזה שיש לו תמיד <מת> מה להגיד. אז היום אנחנו הולכים בעצם לדבר על דת. מה הקשר של זה אלינו, ואיפה זה פוגש אותנו היום. אני אפילו הייתי שמח להתייחס לאיפה זה פוגש אותנו במדיה, והאם המדיה מצליחה קצת... לנתק אותנו מהיהדות ומהרגלים ומה הטבעיים. או ההפך, בלוגריות לדוגמה, כמו נגיד עינב בובליל, ש... ש... סוג של אומרת לבנות שלה, תקשיבו, תקראו ספר דברים, זה יגרום לכם לניסים ונפלאות בחייכם, והיא משפיעה בתחום הזה. נכון. עינב בובליל משפיעה בתחום היהדות, ללא ספק. מדהים, האמת שמדהים. זה לא היה לפני זה, אז כאילו... נכון. זה היה כי לא היה את הצינור הזה, להגיע ל... נכון, הבנים היו מעבירים את המסרים האלה. נכון. ובכללי, על המחויבות שלנו כיהודים לשמור על ערכי הדת והמסורת שלנו, וזהו, מעניין מאוד איפה זה פוגש את כולנו. יש פרק מאוד מעניין היום, אני חייב לס באמת, רותם מכינה פה המון דברים, היא בעד עדי תאונה. תנו לה את המקום שלה. אני חושבת שאני אתן שנייה סטורי. <laughs> אוקיי. Okay. למי שלא יודע, כי אני יודעת שמאזינות לנו הרבה עוקבות שלי, שכן יודעות קצת מי אני ו, והסיפור חיים שלי, ויש גם כאלה שכמובן לא. אז אני אתן שנייה סטורי. אני בן אדם חילוני לחלוטין. גרתי בבית וגדלתי בבית חילוני ברמה שהיית שואל אותי, כאילו, לא נעים לי להגיד את זה קצת כאילו, זה, אבל... בגיל נורא צעיר, היו שואלים אותי מה האוכל האהובה עלייך, הייתי אומרת שאני מסווה קלמרי. וואו. כאילו, ברמה כזאת. בחיים שלי לא הפרדתי חלב ובשר, בולונז זה תמיד עם פרמיז'ן מעל, כאילו זה לא הולך בדרך אחרת. אני בדיוק בצד השני, כן. ולפני שנה וחצי, אני הכרתי את אלעד. מה זה בצד השני? אתה כמוני. לא, היום, בתור ילד מזק הפרה, אצלי הכל היה... אה, באמת? טוב, תכף אנחנו נגיע אליך. אחרי זה אחרי זה אספר את הסיפור הזה. אז באמת גדלתי בצורה הכי חילונית שאפשר. לפני שנה וחצי הכרתי את הבן זוג שלי, הכרתי את אלעד. ואלעד מגיע מבית מסורתי. אלעד כל חייו כמעט היה שומר שבת. בתיכון הוא אפילו חשב ללכת לישיבה, ברמה כזאת. ברמה כזאת, המשפחה שלו עדיין שומרת שבת, כמו שאמרתי קודם, וחגים והכול, והולכים לבית כנסת, ואבא שלו היה מה... מהמקימים של הבית כנסת ביישוב שלהם, שבמושב שלהם בהתחלה לא היה בית כנסת, אבא שלו היה מהאנשים שממש דחפו לזה, והמשפחה שלו היא מהתורמות הגדולות של הבית כנסת האלה. זה היהדות היא מאוד מאוד חשובה בחייהם, וחלק גדול מאוד מחייהם. אלעד כמובן כיום קצת התרחק מזה, זאת אומרת, אלעד לא שומר שבת. בגלל המעבר לתל אביב, או שזה סתם כזה? לא, לא, אלעד החליט שהוא כבר לא רוצה לשמור שבת, זה משהו שקרה לפני חמש שנים בערך. אה, אוקיי. אבל כיום בבית שלנו אנחנו כן מפרידים בשר וחלב, אלעד כן שומר כשרות הרבה שעות. זה. אני הייתי בשוק מזה, שוק, כן, שוק, שוק. כן, שוק. הרבה חברות שלי בשוק שוק. מזה. אה, יכול להיות שרותם שלפני השנתיים הייתה גם כאילו, מה אני בחי... נראה לכם שאני עושה את זה בבית שלי? ממש לא. אה, אבל יש הרבה דברים שאפשר להקריב, ומוכנים להקריב למען זוגיות, וגם ש, שבאמת עושים את זה, מבינים שזה לא, שזה בכלל לא כזה ביג דיל. זה באמת בכלל לא כזה ביג דיל. ואם זה המשהו הקטן שאני צריכה לעשות בבית שלי בשביל שההורים שלו יבואו ויוכלו לאכול אצלי ארוחת ערב... אני עושה את זה גם שמונה פעמים. וואו, רגע, וואו. קודם כל, הפלת פה <laughs> מלא אידיאולוגיה <laughs> ומלא ויתורים. כן, ו... זה אידיאולוגיה שבאמת פיתחתי בשנה וחצי האחרונות, כי אני באמת, באמת לא הייתי במקום הזה, לא הייתי שם. כל הבני זוג שלי תמיד היו חילונים, תמיד הייתי יושבת איתם במסעדות ומזמינים בשר וחלב ביחד, בו. וזה, כי זה מה שאני אוהבת וזה מה שאני רוצה, ואני, מי חושב בכלל על אי אפשר לאכול את זה כי זה בשרים ואי אפשר לזה וקודם חלב וקודם... מי חשב על זה בכלל? איך הדברים האלה אוקיי, עכשיו, את מדברת על, על פער זוגי, אני מאמין שזה פוגש עוד הרבה אנשים, לא רק, mm -hmm. לא רק אותך. איך, איך, איך פוגשים את זה? נגיד, הבת זוג שלי <coughs> אוכלת כשר. אבל לא מפריע לה בבית, כאילו, אם אני אוכל בשר עם חלב, אבל בטח ובטח ולא בתוך אבל ה... אבל נגיד אם אתם הולכים למסעדות. לא, ו... סליחה, סליחה, אני, אני מתקן את עצמי, אין לה בעיה במסעדות, בבית, כאילו, עוד לא הגענו למצב אין הזה. אין לה בעיה שאתה תוכל, או אין לה בעיה כן, גם לאכול? לא, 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 שאני אוכל אה, בשר חלב או דברים כאלה, אין לה בעיה, היא לא יראה לי על זה אף פעם, mm -hmm. אבל אה, גם בבית כזה, כאילו, נגיד סתם, חזרתי עכשיו מגרמניה, רציתי להביא חמון, אה, או להביא בייקון, דברים כאלה, אמרתי, וואלה, אני לא אביא, אני מכבד אותה, אני לא אביא הביתה. אתה מבין? והיא אפילו לא אמרה לי אוהב אותה, ואתה רוצה לכבד אותה. נכון, אבל מפה עד להפריד כלים, רותם, ולהקפיד, ולא, ולא יודע, כל ההגבלים אז האלה. אז אני אגיד לך איך, ככה. איך את ניגשת לזה? אני, אני אגיד כללי. לך ככה. Um, שני וילד התחלנו לצאת, uh, וברגע שהבנו שזה הולך למקום רציני, זאת אומרת, בוא נגיד, ארבעה חודשים לתוך הקשר, עשינו, עשינו שיחה, של סוג של שיחת יחסנו לאן, סוג של שיחת איך כל אחד מאיתנו היה רוצה שהבית שלו, ברמת הילדים כבר, ייראה. ויש כאלה שיבואו ויגידו, מה, ארבעה חודשים זה סופר מוקדם? אימא לאיזה, מי מלחיץ ככה? מי מדבר על דברים כאלה? אי אפשר שלא לעשות את השיחה הזאת. כי אם אני אגיע למצב שאני שנה עם הבן אדם, ואני מאוהבת בו ומתה עליו, אבל, אני, אבל הבן אדם הזה אם, מתכנן שיהיו לו ילדים... להפוך אותם לדתיים, שילכו עם כיפה וכל שישי לבית כנסת וישמרו את החגים ויעשו לי את תפילת שמע לבוקר. לא בטוח שזה מתאים לי, ולא בטוח שאני רוצה ככה שהילדים שלי יחיו. ברור. אז זו הייתה שיחה שהייתה חייבת לקרות. ואני לא אמעיט בערך של זה, זו הייתה שיחה לא פשוטה. שאלעד אמר לי, לי חשוב שהילדים שלי... Uh, ישמרו את המסורת, ו וחשוב לי שיהיה לי... באמת באמת נתפסתי על החשוב חשוב שהבית יהיה כשר מהבחינה הזאת של ההפרדת כלים. לא זה היה חשוב. כן. שהוא אמר לי את זה, אני קצת uh, נאטמתי. את גם בלוגרית שלא יכולה, נכון. הכל כאילו כזה חייב להיות uh, פתוח. מה שעשיתי, אז קודם כל בהתחלה מאוד מאוד uh, כזה, הייתי כזה קצת שוקט. נהתם. Uh, ומה שעשיתי זה, זה קצת uh, שיתפתי לזה חברות שלי, ו... ואיכשהו יצא ששיתפתי איזה חברה ש... זה האמת, זה... היא לא חברה שאני כל כך מדברת איתה ביום-יום, אבל יצא ש... שבאמת דיברנו, ו... ושיתפתי אותה בזה. והיא אמרה לי, רותה, מה יש לך? אבא ואימא שלי. אימא שלי אוכלת כשר, ואבא שלי ממש לא. ואני אומרת לה, מה זאת אומרת? איך אתם מתמודדים עם זה בבית? היא אומרת לי, מתמודדים. אני יודעת שאימא שלי כשרה, אבא שלי לא, אימא שלי יותר מסורתית, אבא שלי לא. זה הרוב מודל שאני רואה בבית. קיבלתי את ההחלטה, את האופציה להחליט בצורה חופשית, מלאה, מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדולה. אף אחד לא כופה עליי שום דבר, אני עושה מה שבא לי, וההחלטה היא בידי, ופתאום... זה הפילי אסימון ש... ששיתפתי בזה, תן לעד, אמרתי לו, תגיד. ואם עכשיו, אם עכשיו יום שישי, ואתה אומר לילדים, אני רוצה ללכת איתכם לבית כנסת, והילד אומר, לא, בוא ללכת לבית כנסת. אז הוא אומר לי, אין בעיה. גם אני אמרתי לאבא שלי הרבה פעמים, אני לא רוצה ללכת לבית כנסת. וואו, וואו, הלכתם רחוק. אתה וואו, מבין? וואו. אבל, אבל גל, אי אפשר... אי אפשר לנהל מערכת יחסים בוגר, אני בידיעה שאתם רוצים <laughs> להמשיך הלאה בחיים שלכם ביחד, אי אפשר לא לעשות את השיחות האלה. אמרתי לאלעד, חשוב לך שהילדים שלך ילמדו במסגרות דתיות? הוא אומר לי, לא. יופי, כי הילדים שלי לא ילמדו במסגרות דתיות. שילכו ביום שישי עם ארבע דקות כנסת, אין לי בעיה. אבל הם לא ילמדו במסגרות דתיות, הילדים שלי ילמדו במסגרות חילוניות. האנטי הזה מגיע מדברים שאת מכירה מרעננה או... תשמע, אני יכולה, אני, אני בטוחה שגם אתה מתחבר לזה ש בתוך כל חילוני קיים איזה אנטי דתי קטן. יש בכולנו איזשהו אנטי דת, כי שאנחנו, כי הרבה פעמים חילונים... זה אנטי מה שהדת מביאה, אני לא אנטי הדת עצמה. הרבה פעמים חילונים, שהם, שהם שומעים דאט, את, ה, את השיח על דתיים, הם ישר חושבים, זה ישר לוקח אותם לאוכל חינם, ולדתיים האלה ש, שיושבים כל היום בכולל ולא עושים צבא, זה ישר לוקח אותנו למקומות האלה, ש, שבאמת המנעד הוא כל כך רחב, ויש כל כך הרבה יהודים מסורתיים, קודם כל כולנו יהודים, כן, <אד> אבל מסורתיים, שעושים צבא ותורמים למדינת ישראל יותר ממה שאני ואתה נתרום חד ביחד. חד מסוים, בטח. אז חשוב להבין שבאמת יש את המנעד הזה. ולא כולם הם הדתיים, הפנאטים, ש... שיכול להיות שהם באמת עושים רע ל... ל... למדינת ישראל. שמורידים נשים מהאוטובוס, כן. כן. טוב, הבאת פה... אכבדת קצת, אני, אני מנסה להקליל ואני לא מצליח, אני <אז> לא יודע, אני... אני לא חושבת שזה יהיה פרק קליל, אני פשוט חושבת שזה יהיה פרק... שהרבה בנות ובנים יוכלו להתחבר אליו, ואולי אנשים שקצת עובדי עצות. ב... בסוף דת נוגעת בכולם, תראי. דת נוגעת בכולם. אני מסתכל רגע על העולם שלי, אני עד גיל 19 בערך, רותם. בבית אוכלים כשר, במסעדות אוכלים כשר, אין דבר כזה בשר חלב, ואנחנו, אגב, אתם עושים קידוש? עשינו eh, עד eh, שסבא שלי נפטר, עכשיו זה קצת eh, זה, אבל תמיד יש את הקונספט של ארוחת שישי eh, משפחתית, אבל כן, כל, כל חיי גדלתי בזה שעושים קידוש. אוקיי, okay, אז אני בקידוש כאילו by the book, ואם אני uh, uh, מפספס, אז אימא שלי כזה מתעצבנת עליי. גם שירים, תהלי, גם כזה אשת חיל, וזה... אשת חיל, חד משמעית. אה, יפה, כן. אז כאילו... כן, כן. לא, בלי הודע... מלאכי השלום, כי זה קשה ותמיד אני מתברבר. אבל את הגרסה המוערכת, לא את הגרסה המקוצרת. כן, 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 סורת, okay, כמובן, okay. סעודת mm -hmm. פסח וראש השנה והכל והמנהגים. ותגיד, מתי הפעם האחרונה... מתי, סליחה, הפעם הראשונה אכלת אוכל שהוא לא כשר? אז יש לי סיפור מצחיק על זה, את מוכנה לזה? נו. No. אגב, לא הייתי מוכן לשמוע על הדבר הזה בשום צורה ודרך, עד ליום אחד שאבא שלי, שלי גרגרן, היה לו תקופה לפני שהוא עשה ניתוח הבריאטרי, קיצור קיבה, אז הוא היה... קם בלילה ואוכל כזה חצי קילו גלידה מתוך שינה, כולו כזה סהרורי. יום אחד אני חוזר בשתיים בלילה, אני רואה את אבא שלי עם הגב אליי במטבח, אני מתקרב אליו, אני רואה אותו, כורך פרוסת פסטרמה ופרוסת גבינה צהובה ביחד ומגלגל. ואני... אבל אבא שלי עם עיניים סגורות, אז אני אומר לו, אבא, אתה, אי, אתה שמת לב שזה בשר וחלב? <laughs> ואז הוא פותח את העיניים, מבוהל קצת, הוא צריך עליי, אומר לי... תסתכל להגיד לי, אמא שלך משהו, נשבור לך את הראש. והנה נפל לי האזימון, שחיים שלמים חייתי בשקר. אבא שלי פשוט כיבד את אימא שלי ואותנו ואת הדרך שלה. אז כאילו תמיד כזה היה נרות בבית והכל כזה... אבל זה לא באמת משהו שאבא שלך היה אבל לא, אבל הוא היה אוכל כפר סוסים בחלב אימם. זה לא היה אירוע. אז זה היה נקודת משבר הראשונה. באיזה גיל זה היה? נראה לי זה 19-18, זה היה די מאוחר. די מאוחר, ממש כן. ממש מאוחר. ואז רואה את מוכנה לסיפור הבא, הייתי בצבא, חבר לקח אותי למרקדונס בבוקר, ממש מוקדם, את רמת התשע בבוקר כזה, שפותחים את הסניף רק, ואז הוא קנה המבוגר קטן בשבילו עם גבינה, ולי כמובן בלי. הוא פשוט בכוונה החליף לנו. עכשיו, ההמבוגר בדרך כלל, הגבינה מתחבאת בתוך ההמבוגר, אז אתה לא שם לב. אז אני דופק בי, שתיים, אחרי שההמבוגר טעים. פתאום הוא מסתכל לשים מיונז, אני קולט פס צהוב. וזה לא חרדל רותם. וואי, זה לא בסדר שהוא עשה לך את זה. זה היה ההכשלה זה... הכי הכשנתית בעולם, והוא... עד, היום, עד <אח> היום אנחנו צוחקים על זה, אנחנו פחות בקשר, אבל אנחנו צוחקים על זה. זה יפה שלקחת את זה בצחוק, כי, כי אם הייתי עושה דבר כזה לאלעד... יש מצב שזה היה משבר מאוד גדול ביחסים. לא, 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 חלוקה, ברור, ברור. זה חבר, לא חברה, לא משנה, אבל קיצור זה היה נוראי. לא יודעת אם עשיתם עם זה, תהיתי כזה עם מפלוטו להמשיך לאכול. כמובן שהמשכתי לאכול כזה. כי זה תאים רצח. לא, אבל זה בגלל שהיה לי את הסכר הראשון של אבא שלי שנפתח, ובגלל זה הסכמתי לזה, וממש שבוע אחרי זה אני זוכר שהוא הזרים אותי לדיקסי, ואכלתי כנפיים עם חמאה, וכבר זהו, ונהיה כזה חרבודר בו, ומשם זהו דוקטור, זה מה שאני... ו סיפרתי קודם שאני הפסקתי לאכול נמרים. בשר וחלב ביחד, <laughs> כן? <laughs> עדיין שאני ואלעד הולכים לאכול המבורגר, אני לוקחת צ'יזבורגר והוא לוקח בלי... בלי ולא מפריע לו שתאכל את לידו? לא. מדהים. יותר מזה, שאנחנו הולכים למסעדות, אני אומרת לו, יואו, אלעד, תראה את המנה הזאת של הקאמרי, אני חייבת לטום אותה. קחי. מדהים, אבל... הוא בחיים לא יגיד לי, אני לא רוצה את זה על השולחן שלי, איכס, מגעיל, יותר מזה, הוא גם לא יגיד לי, אני לא רוצה להתנשק איתך, אכלת סי פוד. בחיים לא. אז זה עוד יותר לא מובן מאליו, את עושה פה כאילו חטא על פשע, חטא על פשע. בעיניי, ראוי להרצה, הדרך שבה הוא רואה את החיים, מעבר לעובדה שהוא שומר על היתדות שלו, ובאמת על הדברים שחשובים לו, לבוא ולקבל את הדבר הזה, זה לא בכל בית. נכון. בטח לא בבית כזה. אז אני אומר, כל אחד מגיע... שמע, אני לא... אני... שאני מתארחת אצל ההורים שלו, ואנחנו מתארחים לא, אצלם הרבה. לא, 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 אין, פה, אין פה, זה ברור שלא. אני מאוד אכבד את הדרך חיים שלהם. הם גם מדהימים, הם משפחה מדהימה, ואנשים מדהימים, והם בחיים לא ייתנו לי להרגיש רע. הם מודעים מאוד לזה שאני חילונית. תשמע, בפעם הראשונה שבאתי לפגוש אותם. אני ממש חששתי ברמת ה... אלעד, מה אני אמורה ללבוש? Mm -hmm. וכאילו, אני הגעתי לשם ואני הבנתי שכאילו, זה כל כך לא משנה, אני לא מבינת לא גופייה שאני הולכת אליהם, זה כל כך לא משנה, זה כל כך לא רלוונטי. כי הם לא הם פנאטים? הם מאמינים בבני אדם. אוקיי, okay, סבבה. זה, הם גם, הם גם הם מאוד ליברליים ולא חשוכים כמו... כן, פה... ו... אתה יכול להגיד שהם מצד אחד ליברליים, אבל מצד שני, כאילו, הם, הם באמת שומרים שבת, והולכים לבית כנסת, ושומרים כשרות, ועושים הב� זה ממש דתי. זו תקופת הזמן שבה את הכי קרובה לדת כל חייך? אחי. אוקיי, סבבה, טוב לדעת, כי לי... אבל מה זה קרובה לדת? זה ממקום של כבוד, זה ממקום של לכבד. כן, אבל זה מעניין אותך? כי נגיד סתם היית הולכת עכשיו עם אלעד לבית כנסת וזה היה לך סבבה? אז קודם כל אני שואלת את אבא שלו המון שאלות. נגיד אני רואה שהם עושים דברים, אני שואלת, למה אתה עושה את זה? והוא מת על זה שאני שואלת. זה כמו הדוד שהגיע מאירופה, נכון? look at this, this is נטילה. נטילת ידיים is like, אוקיי. הנה נגיד סתם, לדוגמה, משהו שלא הבנתי למה עושים אותו, בין הקידוש לנטילת ידיים, כאילו בקידוש צריך לטול ידיים, ואסור לדבר עד שנוגעים בלחם, משהו כזה. נכון, נכון, נכון. אמרתי, למה? כאילו, למה צריך לעשות את אבל זה נגיד שאלה שעלתה לי, סבבה? יש לנו חבר של המשפחה שתמיד תמיד קבוע, כשהוא מרים את הכוס של היין, הוא שופך מלא מלא יין על הספר. ואבא שלי קנה ספר חדש, ולא בא לו ללכת את הספר ושישבר וייקרה, ואחותי כל פעם, אבא שלי מלא ככה לפני הסוף, ואחותי באה... חייב. תקשיבי, אבל היא בקטע כאילו, יוצרת את הכיפה הזאת מעל ה... חייב, חייב לפי הזה. יאללה, איזה מגזימים. זה החוק, חייב. אחותי חרדית, לא סיפרתי את זה. יש לי אחות בת 19, כפרה? היא לא באמת זה באמת, אנחנו צוחקים על זה בבית, שכאילו... שזה חמוד כזה, כי כי אם יש טלוויזיה, זה כאילו יושבת בספה ככה. כאילו, אם אני לא חלפתי ערוץ, אז סבבה להסתכל. זה כמו אחות של אללה, אני יכולה להראות לה דברים בטלפון ביום שבת ככה מרחוק. היא <eler> רק נסתגעה במסך. מה אמרת שהעופר שכתרם עכשיו מטריד? אז <laughs> עם שיר אחותי זה הכי מצחיק בעולם, הקטע אני חייב לספר את זה כי זה הכי יושב לי בבטן. Uh, היה איזה פעם אחת שהיה לה צלצול שעון מעורר בטלפון בבוקר של יום שבת, והיא שמרה שבת כמובן, ואימא שלי עלתה לחדר שלה ונתקעה לה אותו, סבבה, כי היא לא יכולה, ובטעות נפתח לה הטלפון, ובטעות זה גם פתח את הוואטסאפ. אז <laughs> יצא מצב שכאילו היא התחברה בשבת לוואטסאפ. אימא שיר אומרת לה, אמא, את... הוואטסאפ, את נכנסת לוואטסאפ, זה נכנס להודעה בוואטסאפ? היא אומרת לה, כן, הנה, בדיוק יצאתי. עכשיו כל החברות יחשבו שלא שמרתי שבת! וואו, קקפוניה בבית, צעקות, מלחמה, מה אני יכולה לעשות? שיר, תירגי, כאילו, כולה נראית לאחרונה באמצע יום שבת. לא, הם לא יאמינו לי ששמרתי שבת, השתגעה עלינו בבית. אה, זה גם קטע חברתית, כן, yeah. כל החברות שלו. כן, זה נראה חברתית כפרה, כן, כן, של החיים. הבנתי. וואי, איזה פרק מצחיק, אני חושב על מלא דברים שקשורים לדת בחיים שלי, אני תמיד אקרא מצחוק מהרגעים I... האלה, שמבקשים ממני להניח תפילין. נו. No. אה, ברחוב כזה? כן, אז את יודעת מה, אני נזכר בסבא שלי, בבר מצווה שלי, סבא שלי גם חילוני, כאילו, גמור, אוכל הכל סוסים בחלב אימם. ואז אני זוכר בבר מצווה שלי, בעלי התורה, כולנו נמצאים שש בבוקר בכנסת. ואז מגיע הרב ואומר לו, אדוני, בוא אני אעזור לך לנכד פינו, ואז הוא אומר לו, הנחתי בבוקר. והרב מסתכל עליו, מה הנחת? כאילו, עכשיו... הרגע יצאה השמש, כאילו, איזה בבוקר. ואני מאז כל הזמן, אני הולך עם ה... כאילו עם השקר הלבן הזה. בבוקר הנחתי, אחי, אני מצטער, הלכתי בבוקר. אתה בטוח? כן. ועכשיו הייתי בנתב"ג עם נבו אמרני, אז הוא הלך לנהיה תפילין, ואני עומד כזה לידו ככה, והוא אומר לי, בוא, בוא תניח. אני עושה לו, פחות, אחי. הנחתי בבוקר, ואני מסתכל על השעון, ארבע לפנות בוקר. לא, לא, אני אניח, אני אניח ש... בבוקר של אתמול. שנגיע ליעד. ביידווי, ילד מניח תפילין כל בוקר, שזה גם משהו שהוא חדש לי, בחיים לא היה לי עד. סקסי? מושך? כל דבר שהוא יעשה מושך בעיניי. אבל זה לא איזה משהו שכאילו... אני יודעת שיש בנות שכאילו נמוגות מהמראה של גבר מניח תפילים. לא איזה משהו ספציפי. הקעקוע הכי יפה בעולם. מכירה את זה? כן, וואו. טוב, יאללה, אפשר להגיע לנושאים טיפה יותר כבדים? רגע, אבל היית הולך על... לב... לבית כנסת בילדות שלך? כאילו ברמה קלות. פעם באה עם סבא שלי בגיל איזה 12. אז זה ו... לא היה... זכו לי לא... רק לא... הבל פה וסוכריות ו... וזהו נראה לי. טוב, אז האמת ש... <coughs> רוצה לעבור לנושא הזה, הוא נראה לי כבד ובא לי לדבר עליו טיפה טיפה טיפה. על האם יש הצדקה לחרדים לא להתגייס, מה את חושבת על זה? כי זה מעניין, כי זה גם קצת קשור בדת. וואי, אני, אני... אתה כאילו כתבת את זה, ואנחנו ואני... רוצים להיכנס למקומות האלה? אני לא מרגיש שיש לי יותר מדי מה לתת, אני רוצה להגיד משהו אולי בפן האישי ש... שכן יושב, יושב עליי. תשמע, אני... נגיד לאלעד יש בני דודים שלומדים בישיבה, אבל הם למדו בישיבה, ועכשיו, אם נגיד אחד גדול כבר נשוי גם, כאילו, מה זה גדול? יותר צעיר ממני, אבל הוא היה בישיבה. והוא עכשיו התגייס, הוא פשוט התגייס מאוחר יותר, אתה מבין? אלה בכלל, לא אלה מדהימים, אלה מדהימים. זה לא סותר, אתה יכול להיות בישיבה וגם להתגייס, זה לא סותר. נכון, מדהים, זה בדיוק הצד שהייתי רוצה לייצג, אבל הצד המייצג באמת הוא דווקא זה ש... שכאילו יש לו או שחור או לבן, ומבחינתו, הד... הדבר שהכי מעצבן אותי בטייק שלי על הדבר הזה, זה ש... לא הגיוני שאתה משווה את הישיבה בלמידה כל היום לבן אדם שפאקינג נלחם בג'נין. אבל אתה צריך להבין, ואני הכי, אני הכי בדעה שלך, כן? אני הכי בדעה זה, שאתה מצליח. איך אפשר לראות את זה? אבל הם רואים את זה. סיכונים, בואו. הם רואים את זה במקום של בגלל שאנחנו מתפללים לאלוהים, הדברים קורים. אה. ישראל נשמרת כי אנחנו מתפללים על, לאלוהים. נכון. אתה מבין? זה מה שאני... אם אני אעשה את הפרצוף, אני כבר אבוז לה, וזה לא מתאים. נכון. אני לא מתאים לזה. אז נקסט. אז נקסט, סבבה. מה אנחנו אומרים על הנשים שלנו? מה? בדיוק מה אני על זה אתה מדבר על הדרת נשים? כן. זה בדיוק... באוטובוס. זה הנושא המקביל. מה אתה אומר? מה אני חושב על זה? שאם זה היה קורה לי, אם מישהו, נהג אוטובוס או מישהו באוטובוס היה בא ואומר לי. מתוקה חמודה. שמוכת על הפנים. תשבי מאחורה, או רדי מהאוטובוס לחלופין. ישר פותחת על המצלמה עושה שיימינג. שוב עליה המשתמשת. מה לא? אני אומר שמוכת על הפנים, ואז יוצאת מהאוטובוס. איך, אני לא בוטה, אני לא עושה שמוכת על הפנים. אבל נראה לו, נראה לו מדומיין. מדומיינים. אני גם מאוד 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 סולדת מהקטע הזה שנכון בבתי ספר, מותר עם אסור לבנות מכנסיים קצרים. מה? לא, דווקא בזה, עם זה אני מסכים. סליחה? זה סתם. טייץ כזה קצר כאילו, כזה שמגיע עד לאמצע הירך, מה הבעיה? זאת אומרת, הטייטס הוא על שורט כפרה שיש לו. לא, תשמע. שורט זה יותר נפיץ. יש יש את הדפוקותי האלה, שזה, אתה יודע. בתור אימא לא הייתי נותנת לילדה שלי לצאת ככה מהבית. לא הייתי רוצה שהבן שלי בכיתה ז' נראה י"ב ניקית עם זה, בוא נגיד את זה ככה. יכול, כן, סתם, נכון. סתם בשביל לשמור אבל עליו. אבל יש גבול לטעם הטוב, ולהגיד, אני מכירה בתי ספר שאומרים לבנות שמותר להם ללבוש רק מכנסיים ארוכים, או כזה שבע שמיניות, וזה לא סבבה בעיניי. בחודשים החמים של הקיץ, סליחה, זה לא פייר. יש הרבה דברים שהדת סוגרת בהם את הברז, וזה קצת קשוח, כמו באמת לבוש, כמו אוכל. הקטע בין דת לפוליטיקה, הרבה... אני פתחתי תיבה היום בבוקר, וכאילו ביקשתי מהבנות שיכתבו כזה דברים שהן היו רוצות לשאול, לדעת, לדבר עליהם. ומישהי העלתה נושא, שכאילו אמרתי, וואי, זה אישו, כי זה באמת גם אישו במערכת יחסים שלי. אממ, הקשר <אז> הכמעט ישיר בין דת לפוליטיקה. עכשיו, אני לא מכלילה, יש דברים יוצא חריגים, יוצאים מן הכלל, אמ�, אבל המון פעמים, אתה דתי, שומר מצוות, אתה תיטה יותר לימין. אתה חילוני, uh, אתה תיטע יותר לשמאל. זה, זה הסטריאוטיפ. אוקיי. Okay. יש כמובן הרבה חילונים שהם ימניים, והרבה, אולי לא הרבה דתיים שהם שמאלנים, אבל יש, אוקיי? Okay? זה הסטריאוטיפ. עכשיו, uh, שוב, משליכה על עצמי. אני הלכתי להפגין בקפלן, הפסקתי קצת, כי זה כבר... עלה לי. עדיין ישבת קונות בקפלן? עדיין. באמת? כל מוצ"ש? עדיין, כמובן עדיין כל מוצ"ש. לא מסוכר אבל. אבל מאוד מאמינה ותומכת באנשים שמפגינים בקפלן, אוקיי? את חושבת שהדת... אל ב... ב... אלעד, אוקיי. בחיים לא היה בא איתי להפגין בקפלן, אפילו שהייתי אומרת לו, אלעד פליז בוא איתי ממש חשוב ללכת, אני אלך לבד. אתה יודע כמה פעמים הלכתי כמובן. לבד להפגין? כן? הלכתי לבד. לבד. ולא... ואני אומרת לו, אלעד פליז, כאילו מפחיד שהעם יקרה לי... ביי, לכי. <laughs> כאילו, אין לך. מצב שיראו שהוא... אותו שם, אין מצב שהוא יהיה שם, כי זה לא מה שהוא מאמין בו. ואני יכולה להגיד לך, כאילו, שברמת של... הלהצביע בבחירות, אני לא רוצה להגיד לך אפילו מה הוא הצביע, כי, כי זה מבייש אותי. <אב והוא הבדוק שלי, וזכותו, וזה, הוא... וזה משהו, ואני שרופה לו ואוהבת אותו. אבל... לפעמים, כן, מודה, זה קשה לי. זה קשה לי שזה האמונה הפוליטית שלו, והוא בחר להצביע למי שהוא הצביע. זה היה לי, קשה. והיו וה, כמה ימים אחרי הבחירות, שהיה לי איזושהי, אה, אני לא רוצה להשתמש במילה, אבל כאילו, טיפה סלידה. אוקיי. Okay. כי זה קשה לי. אני יכול מאוד מאוד להתחבר ולהבין את זה, מצד שני, אם אני... אתה גם לא אדם פוליטינג, גל. אני ממש לא, בדיוק, אצלי איך זה באמת הובס יותר מקום, ואת כזה... אני חייבת להגיד את הדעה שלי, אני בת 25, מותר לי. סתם, סליחה. לא, כי בגיל 10 זה אסור. לא, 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 סתם, אני צוחק, אני צוחק. אני באמת לא מחובר מספיק לנתונים, אז אני לא מביע אותם, אבל אני יכול לדמיין באמת קונטרסט כזה מוגזם, בתפיסת עולם, בדרך שבה אתה רואה את המדינה שאתה חי בה, נפגשת בחדר המיטות, זה... כבד את הבטן. וגם הסלידה הזאת שדיברת עליה, היא גם הגיונית בעיניי, אני לא חושב שהיא רעה. מה השקף הפוליטי של מאי לעומת ההשקף הפוליטי שלך? אתה עושה צנזור על השם. יאללה. אני לא... אני חושב שהיא גם... די בעולמות שלי, בעד לחיות כאן ולהישאר במדינה הזאת. ולא... יצא לכם לדבר על זה? לא, האמת שלא, ולא לחלק אותה. אני פשוט לא רוצה, אני רוצה שיישאר משהו שלי, אבל את יודעת, זה גם קצת אגואיסטי, אז... יש תמיד שני צדדים. אני לא תופס שום צד, כי אני לא מבין באמת מספיק. Ee, אבל חד משמעית דת יכולה לפלג ee, גם את המדינה, כי בסוף אנחנו רואים פה היום כמה אנשים מתבכיינים, כולל אני לפעמים, על זה שאני uh, צריך לשלם מיסים כאלה גבוהים כדי שהאברך הזה ילמד. מבחינתי אין לי שום סיבה והצדקה שאני אשלם עליו כסף. באמת, בוא, סליחה. בוא, אפשר גם לדבר על uh, recent events מה שקרה ביום כיפור, ממש היה לפני היה כמה ימים. היה ביום כיפור, כן, היה גם קשוח מאוד. Uh, שמבחינתי, אני גם אמרתי את זה בספורט, אבל זה יכול להיות בתל אביב. סליחה, סליחה רגע. טייק של פריפריאלי, בתל אביב זה יכול לקרות, אם זה היה קורה באשדוד, היה מכות של דם ודקירות. זה לא היה קורה באשדוד. אם זה היה קורה באשדוד, היה מכות פיצוצים. אני חושבת שהמצב כבר הגיע... יש להם אומץ בתל אביב שם, כל החנטרישים האלה לעשות פריבילגיות. אני חושבת שהמצב, הוא נמצא בכזאת נקודת רתיחה וביאבוע. אז למה? שכבר לא משנה מה, שני הצדדים לא בסדר, שני הצדדים תוקעים אצבעות בעיניים, שני הצדדים מנסים לעשות דווקא, שני הצדדים מנסים להוכיח שה צודקים, ואני חושבים שזה כבר ממש הגיע לנקודה הזאת, ומה שצריך זה פשוט הפרדה שנייה, שכל אחד יעשה חשבון נפש עם עצמו, וישב בבית עם עצמו, ויאמין במה שהוא רוצה. וסליחה, אני חייבת להגיד, התפילה הזאת שקרת... שקורית בדיזינגוף, זה קורה כל שנה. סתם נכון. השנה פשוט כולם מתוחים, וכולם... תקשיב, אנשים באו לשם עם uh, חולצות של uh, דמוקרטיה. אז למה? כאילו... כי תקשיב, אני מבינה אותם, אני למה? מבינה... למה? כי כבר, גל, הם כבר חצי שנה מפגינים כל שבוע. כל שבוע הם מפגינים ומנסים להילחם על הדברים שהם מאמינים בהם, זה כבר קשה. ואני לא מצדיקה אותם חלילה, אני חושבת שמה שהיה שם זה היה לא בסדר, והיו צריכים לתת להם להתפלל, והיו צריכים לתת לתפילה הזאת ספציפית ביום כיפור, היום הכי קדוש בשנה, לקרות. אבל הם אנשים שכבר הגיעו, הגיע להם מים עד נפש, וזהו, לא נדבר על זה יותר. לא נדבר על זה יותר. אני לא מצדיק את זה ולא את זה, אבל אם כורח ההרגל זה שיש תפילה ביום... כיפור בדיזינגוף. נכון, זה מה שתמיד קורה. מה כבר. השנה מכל השנים קריטית להיכנס שם בכולם? הפריע להם ההפרדת הסינגוף. אני אומר לך, תכל'ס, באמת, יש דברים שתל אביב מאפשרת, שאם זה היה תלוי בי, לא הייתי מאפשר אותם. ואני לא מדבר על דבר ספציפי. זה דעתך. בעיניי תל אביב, היא מקום בו כל אחד יכול להיות מישהו ומשהו, וצריך וזו בדיוק הבעיה, שכל אחד חושב שזה, שזה שהוא יכול להיות מרכז העניינים, זה אומר שהשני מבוטל. <laughs> אם היה סינרגיה בין כולם, כמו בערים אחרות בעולם שמייצגות את הדברים האלה אז סבבה. אבל כשכל אחד אומר הד אז אני הומו, אז רק הומואים יחיו פה, או אני דתי, רק דתי, אם יחיו פה, או אני סודני, אז רק סודנים יגיעו פה, אז זו בעיה. אם אתם רוצים לחיות בשלום ולהביא כל אחד את הדייברסיטה שלו, באהבה, ככה לא חיים, באמת. טיפשים, אנשים טיפשים. שאלה שרבים ואלה שמצלמים ואלה שמתסיסים. סליחה, פתחתי פה... שלוק מים. עזבנת אותי. שלוק מים. שלוק מהבלו, אהה, או שלוק. אה, אני לא יכול להשאיר את זה לא יוצא לי במוח. טוב, גל, אני הכנתי לך משחקון קטן. משחקון. בא לי שאתה קצת תיכנס לנעליי, ותדמיין שאתה באיזושהי סיטואציה, כמו המשחק, מכיר את המשחק הזה? הוא סבבה והכל אבל. אבל, כן. אז עשיתי לך משחק, כאילו זורם או קו אדום. אני נותנת לך סיטואציה, אוקיי? ואתה צריך להגיד אם אתה זורם, סבבה, או שזה קו אדום. שקשור לדת. כן, שקשור לדת וגם לזוגיות. יאללה. אוקיי. הבת זוג שלך רוצה שתפריט כלים במטבח, בשר חלב. זורם או קו אדום? זורם רק אחרי הטייק שלך, לפני זה לא הייתי זורם. יפה, וואי, זה אומר שנגעתי. ממש עיני אבובליל, משפיענית. תודה. ללכת לבית כנסת כל יום שישי. לא זורם. לא זורם, קו אדום. לא, זה בדיוק גם הזמן של השנ"ס שלי, כאילו, אני לא מבין מה הקטע, למה דווקא בזמן הזה? אה, וגם אתה תמיד מאחל לארוחת שישי, אתה מגיע ברעב, כולם כזה... למה הייתה קו פלסון? נכון, וואי, בקיץ זה ארוחת שישי באיזה תשע בערב. כן. אוקיי. בת זוג שומרת שבת, ואין לה בעיה שאתה לא, אבל אתה יודע, זה כאילו, אתה לא מטייל יותר מדי. כאילו, אתה יכול לעשות דברים וזה עם חברים, אבל איתה לא מטיילים יותר מדי, לא עושים דברים בשבת. זורם או קו אדום. קו אדום? כן. זה קריטי, אה? כי כאילו ברוב הזמן, יום שבת זה הזמן שלי, של חופש, אז מה, אני כאילו אמנע מעצמי להיות איתה? מה, לשבת כאילו בעולם, ודברים כאלה, שבת זה זמן... ואני יכולה להגיד לך שאם אלעד היה שומר שבת, לא הייתי איתו עכשיו. חד משמעית. זה היה מאוד מפחד לי. שוב, מה זה חד משמעית? לא כאילו אני נגד שמירת שבת. אגב, אם הייתי יכול, הייתי שומר שבת, את יודעת למה? כי זה היה מנקה לי את הנפש, אבל אני לא שמע ברמה... אין לי את ה אוקיי. אה, לשמור כיפור. לגמרי סבבה. סבבה. בטח. אה... אגב, לא צמתי השנה, סליחה שאני מנופף בזה, לא... לא היה למה אותי. למה אתה צם? בשלוש שנים האחרונות אני לא צם, אבל לפני זה הייתי צם. נשבע, הכל. כן, בשנים האחרונות אתה עושה חרבו הוא עוד ארבו אה, מי שלא יודע, אני יכול לספר? שלא נדע. תספר. אוקיי, אז מי שלא יודע, יש לי קטע כזה בסטורי בכיפור, שאני מעלה... שם כמויות מפגרות של תוכן, הכי פודבילי, הכי מחרמן, הכי... אחי... אני בודק את כל, את כל המגירת ממתקים שלי באותו יום, ואני מעלה דברים מהעולם ומטורפים כאלה, והקטע הוא שאנחנו דקה לפני כיפור מוחקים את הכל, ואני מסתכל כאילו צמתי. העתקת את זה מדניאל עמית. מה? חמודה! עם כל הכבוד, נשמה, אם מישהו פה היה הרבה לפני דניאל עמית, ועשיתי את זה הרבה לפניה. וזה קורע מצחוק, כי כשאני מעלה את הסרטון שאני כאילו... הייתי חייבת לשאול. אני מעלה את הסרטון של וואי, איזה צום קשה היה לי, כולם כזה, יא שקרן, יא כלב, יא מניאק, אני עכשיו מפיצה. עכשיו, מה קרה בשנה שעברה? אוראל צברי צם בחוץ לארץ, ויצא אצלו אחר שעתיים לפני, אז הוא הספיק לראות את כל הסטוריז, ואז הוא העלה סטורי כזה, כזבי, אני צילמתי לך את כל הסטוריז, אני עכשיו אספר לכולם מה עשית פה, אצלי הצום יצא לפני, וזה היה קורע. להורים שלך אין בעיה עם זה שאתה כבר לא בדרך חיים הזאת? אמא שלי בשוק כל פעם מחדש. איך אתה לא צם, אבל אתה צם. אמא, כפרה, אני כבר... איפה אותם? איפה את הולכת? היא מאבדת את זה. טוב, אני ממשיכה. להפריד שמונה שעות בין בשר לחלב. לא, איפה כפרה? קו אדום. לא חי את העולם הזה. כל סוף השני לעשות שבת אצל ההורים של הבת זוג שלך, ששומרים שבת, ואתם צריכים לישון בחדרים נפרדים, כי אתם לא נשואים. אה, כפרה, רגע, שנייה. קו אדום, חדרים נפרדים, כי אנחנו לא נשואים. אבל אין לך בעיה לעשות שבת שם. בטח, כיף שם. אם אתם באותו חדר. ברור, מה זה, כיף. סבבה. גם ביידה ווי, מי שטעה, שאנחנו ישנים אצל הרים של הילד בשבתות וזה, אנחנו ישנים באותו חדר. חדרים נפרדים. לא, אנחנו ישנים באותו חדר. אוקיי. כשהולכים למסעדה, אתה חייב להזמין מנות ששניכם יכולים לאכול, משמע, הכל כשר. זה גם ככה קורה היום, לא כי לא, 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 לא אני לא חייב, כי אני רוצה, אה, אבל אם אני תמיד אראה איזה משהו שבא לי, אני אזמין גם בכל מקרה. אז זה כאילו קו אדום לחיות רק ככה, כן? זה לא... כן, איך... אוקיי. אמ, אוכלים רק במסעדות כשרות? לא. וואו. ממש או... לא. יואו, מה זה? מה זה? שמעים פטריות? שמעים פטריות שמחית, וואו, ממש בא לי. <laughs> וואי, עוד משהו שכאילו היה לי ממש קשה עם... Uh, כאילו, מה זה? זה לא היה קורה הזוגיות הזאת אם אלעד היה עושה, אם הוא היה אומר לי שאוכלים רק במסעדות כשרות. ללעד אין בעיה לאכול כשר במסעדות לא כשרות. זה <laughs> <laughs> סופר דופר גבר. <laughs> אין גבר כזה. Uh, בשר חלק וירקות גוש קטיף. סלח לי אלוהים, בשר חלק זה בשר הכי מגעיל, באמת, אין לו טעם, הוא עבר ארבע כביסות <laughs> עם מלח והוציא ממנו את כל הנוזלים, וגם גוש קטיף, בואו, זה, זה באמת uh, ירקות שאין להם את ה... אין להם, זה לא זה לא הירק האולטימטיבי, מה... לא, לא. Okay. אוקיי. לא, לא, לא מתחבר, <laughs> קו אדום. <laughs> טוב, ואחרון, המשפחה שלך, שלה ממש דוחקת שתתחתנו כבר, כי הם דתיים כפרה, ואצלם תוך <laughs> uh, <laughs> שלושה חודשים סוגרים את הבסטה. אז שיסגרו את הבסטה ויעדכנו אותי מה הם מכרו לעשות, לא, לא, אני לא... אוקיי. וואלה, שאלות יפות, רותם, את יפה, אהבת את ה... את משתפרת בפוד. כן, כן, ממש. אתה ראית את ה... אתה יודע מי זאת אבישג? יש לה עמוד שנקרא עוגה לשבת. מה, את גנובה, ברור, חברה טובה. כן? כאילו, אנחנו חברים מכירים שנים, אנחנו לא בקשר של יום ימי, כן, אבל... אז באמת הקטע שלה זה שהיא כאילו כל יום שישי מעלה עוגה לשבת, ככה קוראת את זה. וגם פרחים, איזה פיד יפה יש לה. ממש, היא צלמת, היא צלמת. לפני שהיא התעסקה בזה היא הייתה היא העלתה פוסט ממש יפה בצאת כיפור, שסופר מתחבר. מסתבר, אני לא ידעתי, אבל מסתבר שהיא כזה סוג של דתייה. כן. ובעלה, או בן זוגה, אני חושבת שהוא בעלה. לא, לא, אני רק לא נשואים. אני נראה לך לא נשואים? יש, אבל כאילו, בן זוג כזה, ממש כזה, שגרים ביחד והמון שנים וזה, הוא חילוני גמור. והיא העלתה את הפוסט הנ"ל, אני אקריא אותו כי זה לא כזה ארוך. תקריא. אה, אוקיי, כשהוא הולך לקנות את הג'אנק שהוא אוהב לאכול בכיפור, אני קונה מצרכים לסעודה המפסקת שלי. כשאני מטפיחה שמרים לצאת הצום, אני מטפיחה אחד גם לו, לא, ויודעת שזה מה שימתיק את הכיפור שלו. כשאני תורמת שקלים לכפרות, אני מכפילה ומתפללת שתהה זאת כפרה תבונתנו. כשאני צמה ומתענה, אני עושה זאת כי אני מאמינה בזה. שהוא אוכל ביום כיפור, זה כי הוא מאמין אחרת. שהוא בבינג' מול האחת במסך, אני בבינג' של סדר העבודה בבית כנסת. את יום הכיפורים שלו הוא עושה בבית כדי להעביר את היום בסבב, בסביבה הטבעית שלו, שתאפשר לו שקט ושלווה כפי שהוא מצפה מהכיפור שלו. ואת יום הכיפורים שלי אני עושה הרחק מהבית בסביבה דתית, שתאפשר לי לשמור על כיפור כהלכתו. את הכיפור שלנו אנחנו עושים כבר עשור בנפרד, וגם וואו. בזכות זה חיים ביחד ב-364 ימים של השנה, אין צורך לתקוע אצבע בעין לאף אחד. אה, מספיק מסריח פה. <laughs> uh, וזהו, זה מה שהיא כתבה. ובעיניי uh, זה ממש יפה. ממש יפה. יש לי רק משהו אחד להגיד על זה, זה שאין להם עוד ילדים. ויכול להיות שיהיו ילדים, זה קצת יהיה יותר מסובך. Uh, אבל אני, הם נראים לי זוג ממש ממש חמוד ומהמם, ואני בטוחה שהם יצליחו uh, לכפר ולהתעלות על הכל. אני מאוד אוהב את השינוי שהדת עוברת עם השנים. היא, היא פשוט מקבלת את ההתאמות שלה ל... לחיים המודרניים. אני לא חושבת מודרניים. שזה עם השנים, אני חושבת שזה תמיד היה לכאן לי... או לכאן. לא, כל... לא, כל אבל לכאן... התאמות, יש מ... התאמות, רותם. בן זוג שלך לא גדל על הדברים האלה, אבל הוא מתאים את עצמו. כי הוא חי קצת בתל אביב לפני, והוא ראה דברים אחרים, והוא גילה שיש עוד עולם, וכדי... ושצריך להתפשר. פעם דתיים, בתפיסה של אי שאני זוכר, לפני 25 שנה, כולם היו ככה. כאילו, או שחור או לבן, ואין מצב שיהיה מן השמאלה. אני לא מסכימה איתך. אני חושבת שאתה פשוט לא שם ולא מודע למה קורה במשפחות שהן מסורתיות. לדעתי, הדת עוברת איזשהו שינוי, ו... טוב, אגרי טו דיסאגרי. התגמשות, לא יודע איך לקרוא לזה, לא יודע, הטעמה, איך שבא לך. טוב. נעשה עובדות? האמת שבא לי שנייה לפני רגע לדבר על טקס של רבנות, על טקס חתונה יהודי. איפה זה תופס אותך? וואו, וואו, גולי יפה. כן, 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 כן. <gasps> אני, אגב, זה... זה כי זה, זה ממש משהו שאני חושבת עליו, ולא חשבתי על זה, לדבר על זה. וואי, אתה יודע שחלום שלי זה להתחתן... כאילו, אני באידיאולוגיה שלי, בחיים לא הייתי מתחתנת ברבנות. גם במיוחד כן. אחרי, אחרי שהגירושים שההורים... ההורים... ש... מה אני נותנת לך כיף? כאילו, שאני לא אתחתן ברבנות. אם אני מתחתנת עם אלעד, ברור שזה יהיה ברבנות. נותנת לך כיף. אני <laughs> אומר... <אני, laughs> <אני, laughs> אני... <laughs> אני, גם אחרי שראיתי את הגירושים של ההורים שלי, אני בחיים לא הייתי רוצה להתחתן ברבנות, אבל זה איזושהי פשרה שאני מוכנה... ככה להחליק בשביל אלעד. יש היום הסכמי צד שיכולים uh, להקל על הרבה מאוד דברים uh, שקשורים... מה, הסכמי ממון à... וכאלה? לא, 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 דווקא ממון, זה יכול גם... גם ממון, אבל גם כל מיני הסכמים uh, בין זוגות שהם קבילים uh, גם במוסד הרבנות. אבל אני חייב להגיד שאני, נורא קשה לי עם העובדה שמבחינת הרבנות, אם קרה משהו בבית, אז תמיד הגבר הוא האשם, ותמיד יש איזשהו uh, מוטיב שהוא צריך לשלם ולטפל בכל הבעיות של המשפחה. סליחה, לשכחה. ומה עם זה שהגבר הוא זה שצריך... צריך לתת את הגט, אישה לא יכולה פשוט ללכת אם לא טוב לה. נכון, זה גם מעצבן, ולמה, כאילו רק אם אישה בוגדת אז היא תישא בעונש? למה? אני לא מאמין, המוסד, אם אני יכול להתחתן, לא דרך הרבנות... אני לא מבינה אבל אני פשוט יודעת שזה חתיכת ווז'רס, ותחשוב שאם אתה אזרח במדינה, אז אתה גם נשוי אזרחית, ואתה גם נשוי רב... זאת הבעיה, שזה יושב... אז אתה כאילו צריך להתגרש פעמיים, נכון, אבל זה גם... פעמיים פייפר וורק, פעמיים כל החרא. זה קשוח, זה לוקח מלא זמן, זה מלא כסף, וזה גם בעיקר מאוד משפיל כלפי האישה. ולקבל את ההכרה מהמדינה שאתה רשום ב... כאילו שאתה נשוי ולא רווק בתאונת זהות, זה עובר רק דרך הרבנות, וזאת בעיה. זאת בעיה. לא נכון. כן, זה מה שאני יודע. אם אתה נשוי אז... אני יודע שאם לא לא אתה רוצה את לקבל שלי. את הטייטל משרד נשוי... משרד הפנים זה עניין אזרחי, זה לא... לא. אני חושבת שאתה טועה. צריך להביא אותם שהם... לרבנות. אני חושבת שאם אתה נשוי בצורה אזרחית, אתה מקבל נשוי בתעודת זהות. <אח> <אח> גל, אומר, גל פה אומר uh, מהצד, שברגע שאתה מתחתן ברבנות, אז גם ההורים שלך, צר אתם צריכים להביא תעודות נישואים גם של ההורים שלכם, שהם יתחתנו ברבנות. Um, ואם אתה מתחתן בצורה אזרחית, כמובן שזה לא חובה. אם אתה מתח מתחתן בצורה אזרחית, אתה, uh, הסטטוס שלך הוא ידוע בציבור. אני נשוי. חושבת, אנחנו נבדוק את זה, גם תבדקו ותגידו לנו, אבל לדעתי, uh, אתה כן יכול שיהיה כתוב לך נשוי בתעודת זהות, uh, אם אזרחית, כי אתה אזרח במדינה. קיצור, אני הייתי שמח לוותר על כל הוואג'רס הזה, באמת, כי זה באמת... די, לא צריך את זה, אני לא צריך, אנחנו לא קונים... יצא לך לדבר על זה עם איי? לא. אולי קצת, לא זוכר, אבל אני כאילו... אז אתה בדעה שאתה לא רוצה להתחתן ברבנות. אם אפשר שלא, אז אני מעדיף שלא. כמובן, טקס יהודי, כמו שצריך. אם אימא שלך תבקש. לא, אימא שלו תבקש את זה. היא חמודה שלנו. רציתי לתת איזשהו אור חיובי גם לפרק הזה, לפני העובדות שהן ממש מגניבות בעיניי, היום אנחנו עושים יהדות במספרים, אבל זה כבר ספוילר. מה הדברים שאנחנו כן אוהבים בדת? כי הכל כזה, לא, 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 רגע, מסורת זה המון, חכי, אל תזרקי מסורת באוויר. מה כן... מה כן טוב בדת. Uh, אני מאוד, okay. מח... מאוד אוהב את הכיבוד הורים, שזה כאילו ערך עליון. Uh, אני מאוד מאוד מאמין גם ב... בעצם בעשרת הדיברות, שזה לא, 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 לא ואיך ו... אנחנו צריכים להתייחס ל... ל... ליקום הזה בכלל. Uh, לא לגנוב, לא לרצוח, לא לנעוף, כל הדברים האלה, okay. מאוד מאוד מאמין בזה, זה אגב מגיע מהדת. אוקיי. Okay. Uh, מה עוד אני אוהב מהדת? אני אוהב את, את הליכוד שהדת מביאה, את החיבור, את האנרגיה הזאת שאתה יכול להרגיש לפני יום כיפור ברחוב, ואת הרגע הזה שבו אבא שלך מברך על ארוחת שישי, ויש איזשהו... יש משהו. אני אוהבת שיש מדינה ליהודים. זה, אוקיי, זה אוקיי. אנחנו, זה קשור לדת בהחלט? אנחנו, לא אנחנו הדת היחידה שקיבלה מדינה. זה אוקיי. ביג. זה ביג. אנחנו מיעוט אחושה שקשוקה, כן? אני גם חייבת להגיד משהו בהקשר של הכשרות, שבסופו של דבר כל החוקים של הכשרות, זה חוקים מאוד מאוד קדומים. שהם בעצם נועדו בשביל לשמור עלינו. זאת אומרת, הקטע הזה של אסור לאכול חזיר. בריאותית. פעם זאת הייתה, כאילו, עכשיו אתה יודע, 2023, יש צורות ניקוי וזה. פעם חזיר הייתה חיה מאוד מאוד מלוכלכת ומסריחה, נכון. ולאכול אותה יכל לבוא לידי ביטוי בזה שיהיו לך מחלות. נכון, אבל היום הרבנות, כאילו, סליחה, מי שאחראי על כל ההכשרים, זה מוסד רווחי מאוד, שכל מטרתו הוא להתפרנס, ולא בהכרח רק לשמור על אה, אותה. אתה אומר, אני לא רוצה שאנחנו ניסע באיזה... אני אומר לך, זה מהעתק של המסעדנים. המסעדנים, ומי שמתעסק באוכל, יכול להגיד לך שזה מוסד שנועד אך ורק לחלוב כסף ולחבר את הספקים שלו עצוב מאוד. לעולם מסעדנות. יאללה, תן לנו את זה בכותרת. טוב. אז הנה עובדות שלא חשבתם שאתם צריכים לדעת, כי אתם באמת לא צריכים לדעת על יהדות במספרים. יהדות במספרים. אה, יפה מאוד. טוב, אז לפי סקר שעשו בגלובס, אה, עשו אותו על 4.5 מיליון יהודים בני יותר מ-20 במדינת ישראל. Okay. אוקיי. אה, 45% השיבו שהם לא דתיים, הם חילונים. אה, לעומת זאת, 33% הם מסורתיים, ו-10% הם דתיים, ועוד 10% הם חרדים. וואו, מה כן, זה? כן, אז שים לב שהרוב בתכל'ס... חילוני. הוא חילוני, למרות שאם אתה מחבר את כל המסורתיים והדתיים והחרדים ביחד, הם כן הרוב, ולכן המצב הפוליטי במדינה שלנו. <laughs> <laughs> טוב, יאללה, עוד המספר 2. אף על פי שמספר הדתות בעולם אינו מדויק, יש בערך בין 4,000 ל-10,000 דתות שונות בעולם, ומוכרות ומובחנות, מתוכם... 77% מאוכלוסיית העולם משתייכת רק לארבעה דתות, ושימו לב, נתתי לא לכם את זה במספרים, אתם מוכנים? בנצרות, 2.5 מיליארד מאמינים. באסלאם, okay. 2 מיליארד מאמינים. בהינדואיזם, שזה בעולמות אה, ההודו. הינדואיזם. הינדואיזם. 1.2 מיליארד מאמינים. והבודהיזם, כחצי מיליארד מאמינים. אוקיי, זה מוביל אותי לעובדה מספר 3. Aha. בשנת 2021 מספר היהודים בעולם היה על כ-15.2 מיליון נפשות. זהו, זה הכל. וואו, <laughs> מה זה הכל? <laughs> כן, אנחנו <laughs> רק 15 מיליון <laughs> כאילו בכל כן, העולם. אה, כן, חשבתי, זה הכל סתמי. <laughs> <laughs> לא, לא. מתוך <laughs> כלל האוכלוסייה היהודית בעולם, מספר היהודים בארץ עומד על 6 שישה, מ מ שישה מיליון... שישה מיליון ושע מאות שלושים אלף נפשות, ושמונה נקודה שלוש מיליון יהודים חיים מחוץ לארץ ישראל. מתוכם שישה מיליון בארצות הברית, ושתיים נקודה שלוש מיליון בכל שעה מיליון. וואו, מלא בארצות הברית. אבל את מבינה כאילו כמה אנחנו מעט וכמה אנחנו מפוזרים? כן. אז היה... לא, בדוק שאנחנו מפוזרים. ולא להתבולל, זה מעצבן אותי. רגע, את קודמת אבל באמת נתון שהכי... שבגלל זה הבאתי את עובדה מספר שלוש, את קודמת ש... הנצרות עם 2.5 מיליארד, ואנחנו עם 15 מיליון רק? כן. מבינה? כאילו, את המשקל שלנו לעומתו, מיליארד. אבל זה כל הקטע של היהדות, הקטע הזה ששרדנו, because of a you know, God. כן, תודה, God. תודה, God. תודה, God. אחרי הפרק הזה כולם עושים הגומל. טוב, יאללה, שלא בליינד. יאללה. להכריש מה כל בוקר. להכריש מה... אה, את יודעת, את עושה איזה טקס כזה בוקר? לא, אני יודעת שאתה עושה. אני עושה. אני דיברתי על זה הפוד? כן, אתה אמרת לי את זה. אני לא יודעת אם אמרת לי את זה, אני עושה מודה אני כל בוקר איזה חמוד אני? מודה אני כל בוקר, אהלןן לא, לא, מצמא לא, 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 אותי. לא. הייתי בטוח, היו גם כמה פרקים שהיא לא שרה, וכל כך נהניתי מזה. די, התגעגעת, התגעגעת. כן, ממש. טוב, אני מתחילה... שאלה, שאלה? שאלה, שאלה. יאללה. וואי, אני שאלתי אותך ארבע שאלות. סורי, נוט סורי. יאללה, זריז. אוקיי, okay, רואה את עצמך מנהל אורח חיים דתי? אוקיי, תורך. סבבה, תשובה טובה. אוקיי. Okay. רותם, uh, אם יום אחד אלעד מחליט בבוקר שהוא רוצה לחזור בתשובה, ואתם כבר נשואים ילדים מה את עושה? אם אנחנו כבר נשואים עם ילדים, אז uh, מדברים <laughs> על זה. מנסה לשכנע אותו, לא. <laughs> <laughs> אבל אין לי כל כך מה לעשות בעניין, אני בעד uh, להילחם על uh, אחדות המשפחה. מה שנקרא, אכלת אותה, ויקטור. <laughs> יאללה, גוב. Uh, היית מתקשר לתחזק זוגיות עם פרטנרית שמנהלת אורח חיים שונה משלך, גם אם זה בדעות פוליטיות? אם <laughs> עכשיו מאי הייתה פקל כל uh, שבת נוסעת לקפלן. זה היה מפריע לך? רק הייתי מפחד עליה, כפרה שלי, שלא יפגעו בה. אבל אין לך בעיה. לא, נראה לי שלא. די ליברלי. סבבה. טוב, מוכנה לזה? שאלה קשה, רותם, קשה מאוד. לא, נו. לשמור שבת כל החיים או לאכול כשר כל החיים? לאכול כשר כל החיים. כן? אימא שלך, אבל כן. נראה לך לשמור שבת? תגיד מה, אני בעונש? אוקיי, יאללה. אוקיי. על מה לא היית מתפשר בחיים מבחינת גידול הילדים שלך? וואו. זה קצת סוטה, אבל זה כאילו קשור למה שדיברנו. מה הייתי מתפשר? על מה לא היית מתפשר? על מה לא הייתי מתפשר. משהו שחשוב לך, ערך שחשוב לך שהילדים שלך יגדלו עליו, ואתה לא מוכן להתפשר בזה. אהבת אדם, דייברסיטי, שיש גם שונים בחברה, ו... וואי, אני חושב, בא לי לחשוב על זה עוד, אבל... על שוויון, שכולם שווים. אוקיי. כאילו, שונות, אהבה ושוויון. מהמם. טוב, ויש לי... רגע, אתה שאלת את השאלה האחרונה כבר? יש שאלה, כן. שלוש דברים שאת ממש אוהבת בדת ולגמרי היית יכולה לאמץ בחייך. אני מאוד מאוד אוהבת את זה שתמיד יש סיבות לביחד. המשפחה של הלד מאוד מאוד משפחתית, ואני בטוחה שהדת קשורה לזה, זה מאוד מאוד מאחד אותם. בטח, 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 בטח. אני מאוד אוהבת את הטקסים החמודים. נגיד אבדלה, אני חושבת שזה טקס ממש חמוד. ממש חמוד. ומה עוד? Um, בעיקר אחדות המשפחה זה משהו שהוא ממש ממש יפה בעיניי. טוב, ידעת מי זה יפה. Thank you. יש לי שאלה אחרונה בשבילך, שאלה רביעית. היית יוצא עם מישהי שהיא לא יודעת, ומתחתן איתה, ומקים איתה בית? בישראל או בעזה או איפשהו. את יודעת למה לא אבל? אני חושב כמה אנגלית אני צריך לדבר בשביל זה, זה הכאדר כאילו. אתה יודע, היא לא חייבת להיות דוברת אנגלית, היא יכולה גם ספרדית. עוד יותר קשה, נראה לך. הדואלינגו שלי התאבל. לא, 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 לא נראה לי, פחות. שוב, אני חושב... לא, אבל בקטע שכאילו להביא לאימא שלך מישהי שהיא לא יודעת. לא, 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 זה לא, ולהדביק את הפער. בואי, איך אני מסביר למה הדברים שאני עברתי? לא, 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 לא. אוקיי, סבבה. רק יהודיות, מאמי! רק יהודיות. אני באמת, אמרתי קודם, אני לא בעד להתבולל. די, בוא נשמור. אין הרבה יהודים. בוא נשמור. יו, רוטם. על ה... כי כולנו. כן, כולנו. טוב, תבטל את הצ'יזבורגר. תעוד, סגור את הווארד, שלא יקרה מהסוף. רוטם, היה אחלה פרק. היה אחלה פרק. הלוואי, הלוואי שכבר תעשו מאיתנו. אגב, את ראית שעלינו מלא בריוויז? אנחנו, יש לנו 444 כוכביות. שקרן. באמא? באמת? באמת, פעם אחרונה שראיתי בספוטיפיי. מה זה, היינו... עלינו ב-200. לא, עלינו באיזה 100. כן, 200. מה? אחותי, עכשיו אני בודק את זה איתכם בלייב, כי, כי... No. כי אתם no, no, ראויים. נו, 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 יאללה. אני בודק, הנה, יוצא לדור. אגב, אם אתם עושים חיפוש שלנו ב... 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 נו. באפל פודקאסט? באפל פודקאסט וב... ובספוטיפיי זה מוסיף לנו עוד אינטראקציה. כן, 448, 4.8 כוכבים, אה, כן, אני מבין. 448, 4.8 כוכבים, בסדר, זה יפה בספוטיפיי. חברים, תדרגו partie. אותנו, תצביעו לנו, תשפיעו בנו, תעבירו <תע אותנו. תצביעו תעקבו אחרינו. תצפו בנו ביוטיוב, we love you. love you. ביי. לא היה משהו מצחיק עוד פעם בסוף הפרק. לא נורא. אתה, הפרצוף שלך מצחיק. תצפו בנו.